אני עוד זוכר שבאנו ללחם, כשהאימא עליה שלום נפטרה, איזה דברים מופלאים שסיפרו, איזה מסירות נפש, היה הולך ומסתכן במדברות, רוכב על, על, על גמלים או על חמורים או סוסים, מקומות רחוקים רחוקים, בשביל להקים שם איזה גרעין של תלמוד תורה או של משהו, לא חט ולא היה ירא משום דבר, עד הסוף. וזה סוד גדול, כל אחד צריך לדעת, שכל מי שלוקח משימה לידיים שלו, ולא מוותר לא יום ולא יומיים, ניסיון כזה וניסיון כזה, שום דבר, הוא כל כך בטוח שזה רצון השם, והוא הולך עם זה עד הסוף, תמיד הוא יראה ברכה ויראה סייעתא דשמיא. זה כוח עצום שהקדוש ברוך הוא נתן ליציר כפיו של הקדוש ברוך הוא בצלם אלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, כתוב בספרים. זה קשה לנו לומר, אבל כך כתוב. כמו שיש, הקדוש ברוך הוא בורא ויוצר את כל העולמות, הוא נתן כוח גם לאדם, בשר ודם, להיות בורא כביכול. בורא הכוונה לברוא את מה שהוא צריך בשביל התפקיד שלו. הבעיה שלנו, גם כשמתעורר לנו רצון טוב, יום אחד אנחנו מחליטים להתעסק בנושא הזה, אחרי יומיים שלוש, עזבנו את זה, מנסים לעשות דבר אחר, אפילו כל הדברים, דברים שבקדושה, אבל לא מתרכזים. יש יהודים כמו היהודים האלה, שלא עזבו ולא נחו עד שהצליחו למלא את מה שהם לקחו לעצמם למטרה עד הסוף, אחר כך הלכו לנושאים אחרים. לא להתפזר ולרוץ מדבר לדבר, מעניין לעניין. להתמקד בדבר מסוים וללכת עם זה עד הסוף. אבי זיכרונו לברכה, תמיד היה חוזר על זה, על השיחה האחרונה של הרב דסלר בישיבת פוניביץ' לפני שהוא נפטר באופן פתאומי. זה היה ביום רביעי, הוא היה אומר פעמיים בשבוע. יום רביעי, הוא אמר שיחה קצרה, כנראה שהוא כבר לא הרגיש טוב. הוא דיבר על המדרש בפרשת שמיני. שם כתוב סיפור משונה, סיפור ידוע. היה איזה שיקור אחד שהיה מחור לטיפה המרה, וכל פעם היה שוטה, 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 והיה מוטל בביזיון. אתם יודעים, השם ינחם, מי שגר ליד הגוי ודאי רואה את זה, משתכרים, מוטלים על הארץ, בתוך נחלוך וכי, רחמנא ליצלן, גועל נפש. והמשפחה שלו הייתה מאוד מאוד מתביישת איתו, וניסו וניסו לדבר על ליבו, לא עזר שום דבר. יום אחד החליטו ללמד אותו, לקחו אותו בזמן שהוא היה שיקור, הוא לא הרגיש, שמו אותו בבית הקברות והשאירו אותו שם לבד. הם עשו, יצאו מתוך הנחה שהם יתעורר פתאום אמצע הלילה ויראה איפה שהוא נמצא ויקבל כזה פחד וחרדה, אולי זה ירתיע אותו. זה שיטת טיפול, שיטת טיפול מסוימת כזו, טראומה, הם טיפלו בו בטראומה, רצו לתת לו איזה טראומה. בקיצור, עובר יום, יומיים, שלוש, הם לא שומעים ממנו, היו בטוחים שהוא יחזור אחר כך, הוא יקום, יתחיל לצעוק, מה קרה, איך אני הגעתי לפה, מי שם אותי שם? אמרו, בוא נלך נראה מה איתו. סיפור של מדרש, לא מעשיות. הם הולכים, מה הם רואים? הם רואים אותו שוכב ככה מבסוט בין איזה שני קברים, באו מנן, ויש שם חבית של יין, בדיוק מעל הפה שלו, ומדי פעם ככה הוא פותח את הברז וככה לוקח עוד כמה לגימות. חבית ענקית של יין, בדיוק מעל הפה שלו. זה היה בשבילם פלא פלאות, איך זה קרה? זה מופת. מה, השמיים זה ירד, מה קרה? הם הלכו וחקרו, התברר להם שהיו קבוצה של גנבים שגנבו כמה חביות מאיזה קרן ענבים שהייתה לא רחוקה משם, ובדרך פתאום באו השוטרים של אותה עיר והם פחדו שיתפסו אותם, הלכו, זרקו את זה בבית הקברות והלכו. הנה, ותראו איך זה התגלגל בדיוק לשיקור הזה, באותם הזמנים שהמשפחה שלו החליטה ללמד אותו לקח, שמו אותו שם בבית הקברות. זה מה שחזר מספרים. אמר הרב דסלר, בוא נשאלו לה, מה חזר רוצים ללמד אותנו? מה זה? מה יש לנו ללמוד מהסיפור הזה? שמה? השגחה פרטית? לא, מה רוצים ללמד אותנו? אמר הרב דסלר, יש פתגם, זה לא כתוב בחזר, אבל זה פתגם ש
מקובל, אין דבר העומד בפני הרצון. כך מרגל מפומה דאינשה, אין דבר העומד בפני הרצון. בחזל יש אולי משהו קרוב לזה. עבדי סלבר, אני לא מבין, כל אחד מאיתנו רוצה הרבה דברים ואנחנו לא רואים שהוא מצליח לממש אותם. איך אומרים כזה פתגם, אין דבר העומד בפני הרצון? אתה רוצה? אתה תצליח. המציאות היא שאני, כל אחד מאיתנו רוצה ולא מצליח. אמר רב דסלר, זכרונו לברכה, חזר רוצים ללמד אותנו מה המשמעות של רצון. רצון זה לא אומר, עכשיו אני רוצה דבר אחד, מחר אני רוצה דבר הפוך, אחר כך אני רוצה דבר שלישי. זה לא על זה אומרים האנשים שאין דבר עומד בפני הרצון. חזר רצו להראות לנו מה המשמעות של רצון כדי שיהיה כוח בידי אותו רצון להשיג את אותו דבר. השיקור הזה זה הדוגמה, כך אומר הרב דסלר. הבן אדם הזה ויתר על הכל בשביל טיפת יין. הוא ויתר על הכבוד שלו, ויתר על המשפחה, ויתר על, על הקידום שלו. אדם כזה לא יכול להתקדם לשום מקום, תקוע עם השכרות שלו. לא כסף, לא כבוד, לא משפחה. יש לו רצון אחד, יין, זה מה שמעניין אותו, הוא לא רוצה שום דבר חוץ מזה, והוא מבטל את כל הרצונות מפני הרצון הזה. אם אדם, כך אמר רב דסלר, הולך בצורה כזו עיקשת, בלי שום חשבון לשום דבר אחר, הוא בוודאי ישיג את מה שהוא רוצה. רב דסלר אמר שזה כוח שהקדוש ברוך הוא יצר בבריאה, שרצון של בן אדם, והוא הולך איתו עד הסוף באותה מידה של השיקור הזה, הוא ודאי ישיג אותו. אמר רב דסלר, ובזה הוא סיים, הוא אמר, אם על שטויות כך, על שטויות, על יין, תארו לעצמכם שבן אדם מתרכז ברצון לגדול בתורה, לגדול ביראת שמיים, על אחת כמה וכמה, וזה הסוד. יש מאמר החכם, אחרים אומרים את זה בשם הרמב״ם, אני לא יודע, אני לא חושב שיש את זה בכתבים, אולי כן. מעולם לא ניצחני אדם, אלא בעל מלאכה אחת. מעולם לא ניצחני אדם, אלא בעל מלאכה אחת. בעל מלאכה אחת זאת אומרת שיש בן אדם, ככה גם רגילים להסביר את זה, שהוא יש לו, אתם רואים לפעמים בציבור, יש אחד, אני במשך השנים ראינו כאלה, אחד שהחליט, אני זוכר עוד בבני ברק שהיינו ילדים, כל הקיוסקים בבני ברק היום מוכרים עיתונים, עיתונים חילוניים. היום מישהו לא יאמינו בכלל שזה יכול לקרות, ידיעות, מעריב, וכל הקיוסקים בבני ברק, בעיר חרדית. היה יהודי אחד, חסיד גור, הרב קלפולס, אני זוכר עד היום, שהסטייפלר זה רצני וכך עודד אותו. הוא היה רץ מבית מדרש לבית מדרש, בקושי ידע לדבר עברית, היה נעמד על הספסל ומדבר. כך 20-25 שנה היהודי הזה הלך ולא צחקו ממנו, אמרו אין לך שום סיכוי, מה אתה רוצה? מי שלא רוצה לא יקנה, מי שרוצה יקנה, ומי שרוצה לקנות ילך לרמת גן, אז מה הבעיה? מה אתה רוצה? והוא לא ויתר והלך והלך שנים עד שהצליח. הצליח, אין דבר כזה היום. אולי באיזשהו מקום צדדי, באיזה רחוב מרוחק, וכן הלאה, טלוויזיה. טלוויזיה היה דבר מצוי בכל, לצלנו הרב, בהרבה בתים היה טלוויזיה, לא בבתים של אברכים, של תלמידי חכמים, אבל היה מצוי. ואנשים בודדים החליטו לקחת את העסק הזה לידיים, ולדאוג שבתי ספר לא יקבלו ילדים שיש להם טלוויזיה, ולעשות, כמו שהיום מנסים עם האייפונים, עם כל הדברים האלה. שם ירחם עלינו. זה, רואים יהודי אחד שלקח לעצמו מצווה מסוימת ובמשך שנים בעקביות לא אכפת לו, לא הזמן, לא הבריאות, לא הכבוד, לא כלום, וגם הוא לא יודע אם הוא יצליח או לא יצליח. הוא הולך במסירות נפש והוא יצליח, ב-100% יצליח. זה, אני חושב, לימוד גדול שאנחנו יכולים ללמוד מהצדיק הזה, הרב רבאו, זכר צדיק לברכה. רק אני אסיים, הייתי היום בבית האבלים, שמענו. איך הוא הגיע לאקסלבל ללמוד בישיבה, היה בחור בן 15, לא היה בקזבלנקה, לא היה מוסד בשבילו, הוא למד באופן פרטי, הוא למד, אבל לא היה מוסד בשבילו, כולם הלכו אז לאוניברסיטאות ולמסחר.
יום אחד הגיע, זה מעשה מופלא, רואים גם השגחת השם, שהקדוש ברוך הוא דואג בכל הדורות, איך שהתורה מחזרת אחר האכסניה שלה. זה הכל ניסי ניסים, אפשר שעות רבות לספר השגחה פרטית על הדברים האלה לבד, איך שאנשים הגיעו לישיבות בזמנים לא זמנים, ובסופו של דבר הצמיחו מקומות, ערים וארצות שלמים. הגיע יום אחד מכתב אל הגאון רבי ידידיה, אבא של רבי אהרון. המכתב היה בצרפתית. אבא שלו, רבי ידידיה, לא ידע לקרוא צרפתית, אבל הוא כן ידע צרפתית. הוא גם היה עוזר שם בבית הדין, והנושאים, בכל הנושא של התכתובת, המכתבים, המסמכים, הוא פותח את המכתב, והוא קורא, ופתאום הוא קופץ, והוא מתמלא בשמחה, הוא אומר, אבא, אני נוסע! אומר לו, מה נוסע? הוא אומר, אני נוסע ללמוד בישיבה! איזה ישיבה? מה ישיבה? הוא אפילו לא דיבר עם אבא שלו, הוא כל כך התלהב. המכתב היה מכתב ששלח, היה גאון גדול, אבא של רבי יצחק וייל, באקס לבר, רבי נתן וייל. הקים אז ישיבה, והישיבה ישיבה לצרפתים, והוא שלח מכתבים לכל המקומות שיש שם יוצא. אנשים שדוברי בשוויץ, בבלגיה, ולבקנדה גם כן, לכל המקומות שהוא ידע שיש שם דוברי צרפתית, הוא שלח מכתב ומודיע, תדעו לכם, באקסלבן נפתחה ישיבה. הוא שלח גם לפס מכתב, אבל הוא לא ידע שם, לא של רב, ולא כתובת, ולא שום דבר. הוא כתב לכבוד הרב הראשי, כבוד הרב הראשי, בלי שם, בלי כלום, הוא עשה חשבון, אם יש שם הרב ראשי, בטח זה יגיע אליו, וכך זה באמת יגיע. ורבי יצחק, רב אהרון ראה את זה, כל כך שמח, ואבא אמר מיד, הסכים איתו, וככה באמת טרח הרבה עד שהוא הגיע לשם. אבל תראו מה זה. שאלו אחר כך את רבי נוסן, איך וייל, מה עלה במוכחה, הרי אתה לא ידעת שיש שם, יש שם יהודים, אין שם יהודים, יש שם יהודים שומרים, לא ידעת כלום, לא ידע. זה לא כמו היום שהיה תקשורת ו... הוא אומר, אני אגיד לכם מה קרה, זה מה יישא נוירו. הוא היה תמיד חכם גדול, היה שם איזה בעיה עם איזה אגונה, והשם זיכה אותו, הוא למד איזה תשובה בריף, שוט הריף, ושם הוא מצא פתרון בשביל להתיר את האגונה הזו. והוא כל כך שמח שבזכות הריף, הוא זכה להתיר את כבלי ההגינות של האישה המסכנה הזו. הוא אמר לעצמו, איך אני יכול להכיר טובה לריף? מה אני אעשה בשבילו? הריף אחד מהראשונים, כבר הרבה הרבה שנים לא חי איתנו. הריף היה בפס. אז הוא אמר, אם אני אצליח שיבואו כמה בחורים מהעיר פס ללמוד תורה, בזה אני אחזיר, אני אכיר טובה, אני אחזיר טובה לריף שחיבר את התשובות שלו וזיכה אותי להתיר אגונה. תראו סתם איזה מחשבה של גדלות, של גדלות, באיזה בכלל, איפה אנחנו בכלל, כמה אנחנו רחוקים מה... אבל הקודש בו הוא שם לה כל אלה בראש, כל הרעיונות האלה, הנה בשביל שתצמח כזו משפחה וכל מי שהיה נאות להורו במשך כל השנים. המסקנה שלנו, שהבן אדם צריך לדעת עם כל הקשיים והניסיונות, הכל תלוי ברצון, אין דבר העומד בפני הרצון, אין דבר כזה. אם תרצה באמת, לא תרצה 10 דברים, תרצה דבר אחד, ותתמסר אליו יום, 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 שעה, שעה, בעקשנות, אתה תצליח, אין ספק בזה. זהו, זה הלימוד שאנחנו צריכים ללמוד. אנחנו היום בדור של הרבה שפע, הרבה עולם הזה, זה מאוד מאוד, הכי גרוע זה העולם הזה שמטמטם לנו את הראש ועושה את כולנו מפונקים ורגישים. ואני רוצה לסיים רק באיזה מילתא דבדיחותא, אבל תזכרו, זה טוב. רבי חיים שמואלביץ אמר שכל השנים כשהוא היה לומד את הפרשיות של יעקב ועשיו, כשהוא היה בחוץ לארץ, בהתחלה הוא היה במיר, אז הוא היה תמע. כתוב בחזר, כתוב שיעקב לקח לעצמו את העולם הבא, ועשיו לקח לעצמו את העולם הזה. אז הוא אמר, איזה טיפש עשיו שמוכן לוותר על עולם הזה, על עולם הבא בשביל קצת עולם הזה, טיפש. אמר רב חיים שמואלביץ, הגעתי לאמריקה וראיתי מה זה, הבנתי שעשיו בכלל
בכלל, בכלל לא היה טיפש, אבל הוא היה רשע, לא טיפש. טיפש הוא לא היה. הוא אומר, במיר, מה זה היה ולא מה זה במיר? נפקמינם הוא אכל לחם יבש, עם בצל או בלי בצל, אז בשביל זה אתה עכשיו, הוא קצת שמן, אז בשביל זה אתה מוותר על העולם הבא. אבל כשהוא בא לאמריקה, הוא ראה, העולם הזה, פשי, הוא אומר, בכלל, בכלל לא היה טיפש עשיו, אבל לא היה רשע. וזה, הטיפשות הזו תפסה את כולנו. טיפשות הזו. תשמעו, תשאלו, איך הם חיו, באיזה דוחק, באיזה... לא, לא כל השנים, סוף הכבוד לבוא. אבל לא, לא בזה היה תלוי העלייה הרוחנית שלהם. לא בזה היה תלוי אם יש לו מצב רוח ואנרגיות לפעול או לא, אם יש כסף, אם אין כסף, אם יש אוכל, אם אין אוכל, לא. יש דבקות לעשות את רצון השם, וכשדבקים לעשות את רצון השם זה מעל הכל. ניתן השם שנזכה באמת להידבק בדרכיהם של הצדיקים האלה וללמוד מהם משהו. הקדוש ברוך הוא יעזור באמת שהמשפחה החשובה, הדגולה הזו, תמשיך הלאה להרביץ תורה ולהפיץ באמת את היסודות הנפלאים שהם קיבלו מההורים שלהם, ויבולה המוות לנצח, אם חי השם דימו מעל כל פונים ולא עם הרובה.